היי רובין דף ממטס, אנחנו מתחילים ארבע שורות מסוף העמוד הקודם. אומר רב יהודה אומר רב, זו דברי רב שמעון. על מה הוא מדבר? הוא מדבר על מה שלמדנו במשנה, שרב שמעון אמר לרבונו, למה הדבר דומה? לשלוש חצרות הפתוחות זו לזו, או פתוחות לרשות הרבים, ירבו שניים עם האמצעית, היא מותרת עם האין ואין מותרות עם מה, ושתיים החיצונות אסורות זו עם זו. כך אמר רב שמעון. אז אומר רב יהודה אומר רב, זו דברי רב שמעון. אבל חכמים אומרים, רשות אחת משמשת לשתי רשויות. מה הפירוש? שתי החיצונות יכולות לטלטל באמצעית, זה כן, אל האמצעית. אבל לא שתי רשויות משמשות לרשות אחת. האמצעית לא יכולה להשתמש ולטלטל ממנה אל החיצונות. למה? הם, כל אחת מהחיצונות מבחינתה היא ערבה עם האמצעית, אז היא יכולה לטלטל אל האמצעית. אבל האמצעית היא לא יכולה להיות לרכוב כביכול על שני קצוות החבל, גם מצד אחד וגם מצד אחד. כאילו מושכים אותה, אלה שערבו איתה מצד ימין מושכים אותה לצד ימין, ואלה משמאל מושכים אותה לשמאל. אז עם אלה חכמים אומרים, היא יכולה לטלטל רק בחצר שלה בלבד. ככה אמר רב יהודה בשם רב. מוסיף רב יהודה ואומר, כי אמרית כמי לשמואל, כשהלכתי ואמרתי את זה לשמואל, הוא אמר לי, לא, אף זו דברי רב שמעון. אז אנחנו נסביר לפי הפירוש השני ברש"י, מה הפירוש אף זו? רב שמעון בעצמו, זה כל מה שהוא התיר. לחיצונות תשתמש באמצעית, אבל האמצעית הוא לא התיר להשתמש עם החיצונות. אז אם ככה, מה חכמים חולקים? אבל חכמים אומרים, שלושתן אסורות, אין פה שום עירוב. תניא כבוסי דרב יהודה אליבא דשמואל. אמר רב שמעון, למה הדבר דומה? לשלוש חצרות הפתוחות זו לזו, פתוחות לרשות הרבים. ירבו שתיים עם האמצעית. אז איך רב שמעון מתאר? זו מביאה מתוך ביתה ואוכלת, איפה? באמצעית. וזו מביאה מתוך ביתה ואוכלת באמצעית. והיא גם יכולה, וזו מחזרת מותרה לתוך ביתה, וזו מחזרת מותרה לתוך ביתה. אז כשרב שמעון מדבר על ההיתר, על ההיתר של מי הוא מדבר? של שתי החיצונות באמצעית. אבל הוא לא מדבר על ההיתר של האמצעית עם החיצונות. אבל חכמים אומרים שלושתן אסורות לגמרי. מוסיפה הגמרא ואומרת, ואז דה שמואל לטעמי, שמואל שאמר שגם רב שמעון מודה שאין שתי רשויות משמשות רשות אחת, זה לשיטתו. ואומר שמואל, שמואל הרי תמיד אומר שבעירובין תלך אחר המקל. אז לכאורה, אם נחלקו רב שמעון וחכמים בעירוב, צריכים ללכת אחרי רב שמעון שמקל. ומה אמר שמואל? חצר שבין שני מבואות. יש שני מבואות, שבכל אחד יש כמה וכמה חצרות, ויש ביניהם חצר אחת. עירבה עם שניהם, אסורה עם שניהם. אם היא עשה עירוב גם עם המבוי הזה וגם עם המבוי הזה, אסור לה לא בזה ולא בזה. כיוון שכביכול היא נמשכת לשני כיוונים. כמו שאמרנו עכשיו, ששמואל סובר שגם רב שמעון מודה, שרשות, שתי רשויות לא יכולות לשמש לרשות אחת. לא ערבה עם שניהם, אוסרת על שניהם. כיוון שבסופו של דבר היא רגילה לעבור גם במבוי הזה וגם במבוי הזה. הייתה באחד רגילה או באחד אינה רגילה, אם רגילים לעבור במבוי אחד ולא בשני. זה שרגילה בו עשו, כי אל המבוי הזה אני מייחס את החצר הזאת, וזה שאינה רגילה בו מותר. אמר רבי בר אבונה, ערבה עם שאינה רגילה בו, אז כאילו היא פרשה את עצמה, הפרישה את עצמה מהרגילה, הותה רגילה לעצמו. ואומר רבי בר אבונה, אומר שמואל, אם ערבה רגילה לעצמו, וזה שאינה רגילה בו, לא עירב בכלל, לא עשה עירוב.
והיא עצמה גם כן לא ירווה. אז אנחנו מייחסים אותה, דוחין אותה אצל שאינה רגילה בו. כיוון שהיא בן כך לא עשתה שיתוף עם, עם אף אחד. ובני המבוי שרגילה בו ירבו, השתתפו לעצמם בלעדיה. אז מה אכפת להם לעבור במבוי השני ולא לאסור את בני המבוי שירבו עם עצמם? וכגון זה כופין על מידת סדום, רש"י כאן מגדיר, מה זה מידת סדום? האומר שלי שלי. כמוה יש אומרים במשנה באבות, שמה הכוונה? תמיד שמישהו לא מוכן שאחר ייהנה ממנו, אפילו שהוא לא מפסיד, זה מידת סדום. אומר רבי יהודה אומר שמואל, המקפיד על עירובו, מה זה עירוב? כל אחד נותן לחם, הם משתתפים ביחד, הוא מקפיד, הוא לא רוצה שאף אחד יאכל מהעירוב שלו. אין עירובו עירוב, למה? מה שמו? עירוב שמו. מה זה עירוב? שהוא שם את זה כדי לערב ולהשתתף כולם ביחד, שכולם יהיו מעורבים ומרוצים, כולם יוכלו לאכול. רש"י אומר שעירוב זה לשון מעורב, שיש שותפות נוחה וערבה. שתי משמעויות רש"י מכניס. טוב, רב חנינא חולק, רב חנינא אמר עירובו עירוב, אלא שנקרא מאנשי ורדינה, כנראה אנשי ורדינה היו קמצנים. עכשיו, לפי אותו יסוד, עומר רב יהודה אומר שמואל לא דין. מה אמר? שעירוב צריך להיות מעורב. החולק את עירובו, שלוקח את העירוב שהשתתפו כולם ומחלק אותו לשני כלים נפרדים, אינו עירוב. למה? כי עירוב צריך להיות מעורב. שואלת האמרה כמן כבית שמאי? דתניא, חמישה שגבו את עירובן ונתנו בשני כלים. בית שמאי אומרים אין זה עירוב, ובית הלל לא אומרים הרי זה עירוב, אז מה, שמואל הולך כמו בית שמאי? עונה הגמרא, אפילו תהי בית הלל, עד כאן לא קאמרי בית הלל שזה טוב. אוסו, אלו דמליין למונה, שמילאו כלי אחד עד הסוף ואין מקום, אז היתר שם אותו בכלי השני, אומרים בסילה זה בסדר. אבל איך דפלגי מפלג שהוא חילק את האוכל לשני חלקים? לא. אז שני חידושים אמר לנו שמואל על פי אותו יסוד. יסוד אחד הוא אמר, מי שקמצן ומקפיד שיאכלו את העירוב שלו זה לא עירוב, כי צריך להיות מעורב, ואם חילקו את כל העירוב לשני חלקים זה גם לא עירוב, כי צריך להיות מעורב. תארת לא מולי, הרי שניהם באים על אותו יסוד, שעירוב צריך להיות מעורב. עונה הגמרא צריך, דין השמינה לא סום, שום דקופי. אז אולי שמה זה לא עירוב, אבל לא חשב שזה סתם מחולק לשני כלים, אבל אין הקפדה, אי מלוי. תביא ישמין אנוכם, משום דפלגי מפלג, הוא חילק את זה לשני חלקים, לכן זה לא נחשב מעורב. אבל לא סום שהוא סתם לא רוצה שיאכלו לו, אבל סוף כל סוף זה מעורב, אי מלוי, צריך. אמר לי רבה ולרב יהודה, בבי מעצרת דבי רב זכאי, בבית הבת של רב זכאי. אומר לו כך, מי אמר שמואל החולק את עירובו אינו עירוב? הרי אמר שמואל דין אחר. מה זה עירובי חצרות? כל אחד מהדיירים שם פת, כולם שמים פת בבית אחד. בית שמניחים בו עירוב, כל ארבעת השכנים האחרים נתנו עירוב בבית הזה. הוא בעל הבית הזה עצמו אינו צריך לתן את הפת. אז הבין רב אבא למה הוא לא צריך לתת, מה הייתה אם לכאורה עליו משום דאמר דכיוון דמנח בשר וכמן דמנח אוכל דומה, כיוון שבין כך בשר של הלחם יש לבעל הבית לחם, אז זה כאילו מעורב, סימן שלא אכפת לנו שהעירוב נמצא בשני כלים. הכי נמי, גם אם חילקו את זה לשני כלים, תגיד כיוון דמנח בשר כמן דמנח אוכל דומה. ענה לו רב יהודה, לא, שם זה סיבה אחרת לגמרי. אתם, אף על פי שאין פת, אם כל הארבע שמו לחם אצל הדייר החמישי, אפילו של הדייר החמישי אין שום פת בכל הבית, גם העירוב יהיה עירוב. למה? מה איתם? דכולו אוכל דיירה, מה כל הרעיון של עירוב? שכאילו כולם דרים באותו הבית. אם כן, הוא הדייר הזה שבעצמו גר פה, הוא צריך לשים לחם שזה ייחשב כאילו הוא גר? הוא בעצמו גר בבית. לכן לא צריך לחם. אומר שמואל, עירוב משום קניין.
כל הגדר של עירוב, זה כביכול כל אחד ששם פת, הוא קונה איזה חלק באותו בית שבו שמו את הלחמים. אז אם כן, כולם שותפים. זה עניין של קניין. ועל ידי שהם קונים חלק, אז כולם דיירים בבית הזה. ואם תוימה, מפני מה הם קונים במו? אם זה רק קניין, אז אולי שכל אחד ייתן מאה של כסף. תירוץ, מפני שאינה מצויה בערבי שבתות. אז שואלת הגמרא, בסדר. אז לכן, התירו בפת. אבל איך ידי עירב מי הוא לקני? אם בכל אופן הוא כן נתן כסף, למה זה לא עירוב טוב? תרץ את הגמרא, גזירה, שמה ימרו, מנה עיקר. מה, זה עיקר העירוב. וישכחו שאפשר לערב בפת. וזימין דלא ישכיח מור, ולא יוסי לעירוב ובפת. דעושה עירוב ויקלקולב, על ידי זה יגרם, שישכחו בכלל תורת עירוב. רבי חולק. רבי אמר עירוב משום דירה. זה לא קניין. זה רק זה ששמתי לחם אצל מישהו, דעתי אחר הלחם, וכאילו אני קצת גר שם. מה היא בעיניי? היא כבעיניי הוא כלי, הוא פורס משו ופרוטה וקוטו. לפי שמוע שזה קניין, קניין אפשר לעשות גם בכלי. אבל לא באוכל ששווה פורס משו ופרוטה. ולא על ידי קטן, קטן לא יכול לקנות. אבל לפי רבי שזה משום דירה, אי אפשר לערב בכלי. ואפשר לערב באוכל אפילו שלא שווה פרוטו. ואפשר לערב, לשלוח את הקטן לאסוף את הלחם, כיוון שבין כך לא צריך פה קניין. אומר לי אביי אלי רבי, לדידוך קשיה ולשמואל קשיה. אותניה, חמישה שגבו את עירובן, כשהם מוליכים את עירובן למקום אחר, אחד מוליך לכולם. מה הכוונה? חמישה תושבים בחצר, כל אחד לביא פת. עכשיו הם רוצים לערב כל בני החצר עם החצר השנייה. הולך אחד, לוקח את כל הלחמים, מערב עם החצר השנייה. שואל על זה אביי, הוא ניהו דקוקני, ותו לא, הוא לבד עשה קניין, מה עם השאר? כך הוא שואל לפי שמואל, וגם לפי רמי הוא שואל, הוא ניהו דקודייר, הוא ניח את הלחם, מה עם כל שאר הדיירים? הם לא נהיים דיירים בחצר הסמוכה? אמר לי, לא לדידי קשיה ולא לשמואל קשיה. שליחות דקול הוא כאוביד, הוא נחשב כמו שליח של כל דיירי החצר. אומר רבי, אומר רב חמא בגורי, אומר רב, אומר בשם רב, הלכה כרב שמעון. אם אתה אומר הלכה כרב שמעון, כמו איזה רב שמעון? כמו שרב או כמו ששמואל? אז זה רב עצמו. אז לכן אומר כאן רשי, שמה? שהיא האמצעית מותרת עמהם, והן מותרים עמה. כמו שרב למד ברב שמעון. אומרת המשנה, מי שבו בדרך וחשכה לו, הוא רואה שעוד מעט חושך. והיה מכיר אילן או גדר, במרחק 2,000 אמה מאיפה שהוא נמצא. ואמר שביטתי תחתיו. עכשיו, הגדר זה גדר גדולה. האילן הוא אילן גדול, יש לו הרבה צל, הוא יש תחתיו הרבה אמות. הוא אומר שביטתי תחתיו, לא פירש איפה. לא אמר כלום. כמו שהוא לא הגדיר איפה הוא קונה שביטה. והגמרא תבהר מה הכוונה כלום. אבל אם הוא אמר שביטתי בעיקרו, אני רוצה לשבוט על יד הגזע, זה עוזר לו. ואז על ידי זה, מהלך ממקום רגליו ועד עיקרו 2,000 אמה. ואחר כך, הוא מעיקרו יכול להמשיך ועד ביתו 2,000 אמה, נמצא מהלך משחשיכו 4,000 אמה. אם אני לא מכיר, הוא לא מכיר בדרך שם איזה עץ שהוא נמצא בסוף 2,000 אמה. או שאין לו בקיא בהלכה, הוא סתם לא ידע את ההלכה הזאת. ואמר, שביטתי במקומי, איפה שאני עומד. זכה לו מקומו 2,000 אמה לכל רוח. מוסיפה המשנה, עגולות דברי רבי חנינא בן אנטיגנוס. רק 2,000 אמה לכל כיוון, בקוטר עגול. החכמים אומרים מרובעות, כטבלה מרובעת.
כדי שיהיה נזכר לזוויות. יש לו ממול 2,000, לימין 2,000, לשמאל 2,000, אחורה 2,000, אבל הזוויות יש לו יותר מ-2,000. יש לו 2,000 פלוס 2/5 של 2,000. הגמרא תבהר מה המקור. אומרת הגמרא, זה שאמרנו כאן שאפשר לערב במקומו, או מה שאמרנו שיכול לערב לקבוע שמיטתו תחת אותו אילן, זוי שאמרו העני מערב ברגליו ולא צריך לחם. אמר רב מאיר, אנו אין לנו אלא אני, רק אני יכול לעשות את זה, אבל השיר לא. ואנחנו נראה בגמרא שמה זה אני? מישהו שהוא מהלך בדרך נחשב אני, אבל השיר זה שהוא יושב בבית ויש לו לחם, הוא צריך לערב בפת. רב יהודה אומר, אחד אני ואחד השיר, לא אמרו מערבין בפת, אלא להקל על השיר, שלא יצא ויערב ברגליו. אבל אם הוא מערב ברגליים, זה ודאי טוב. נראה בגמרא שתי מהלכים, מתי נחלקו רב מאיר ורב יהודה. בכל אופן, הגמרא חוזרת לדין הראשון. אמרנו שאם הוא עומד באיזה מקום ואומר, שביטתי תחת אותו אילן, או תחת אותו גדר שרחוק 2,000 אמה ממנו, לא אמר כלום. אומר רב, מה הכוונה לא אמר כלום? לא אמר כלום כל עיקר, ואפילו לתחתיו של אילן לא מצי עזים. כיוון שהוא לא קנה שביטה שם תחת לאילן, נמצא שהוא לא קנה שם שום שביטה, וגם במקומו הוא לא קנה שביטה, אז אסור יהיה לאיש הזה ללכת רק את 4 אמות שלו, כמו סתם אחד שלא קנה שביטה. ושמואל אמר, לא, לא אמר כלום, הכוונה לביתו. אסור לו ללכת עד האילן ומהאילן להמשיך הביתה. אבל לתחתיו של אילן, מהמקום שלו 2,000 אמה עד לתחת האילן, מוציא יזין. ונעשה תחתיו של אילן כלפיו חמר גמל. מה הכוונה? בא למדוד מן הצפון, מודדים לו מן הדרום. בא למדוד מן הדרום, מודדים לו מן הצפון. מה הכוונה? שמואל אומר כך, בעצם כשהוא אמר שהוא שובט תחת האילן, הוא שבט תחת האילן. אלא מה? יש שם באילן, בוא נגיד 30 אמה, אז אנחנו לא יודעים באיזה 4 אמות הוא שבט. אז לכן אנחנו אומרים כך, הוא ממקומו ילך עד אל תחת האילן, 2,000 אמה, בסדר. קנה שם שביטה. עכשיו, מהאילן והלאה, כשהוא רוצה להמשיך מהאילן 2,000 אמה, הוא יכול להמשיך 2,000 אמה, למשל, אם הוא בא מהצפון אל הדרום. אז הוא מגיע מהצפון, מגיע לאילן, 2,000 אמה שלא נגמרים, בוא נגיד, מתחילת האילן. מתחילת האילן, זה בדיוק 2,000 אמה. זאת אומרת, אם הוא בא מן הדרום, לכיוון צפון, אז הוא בא עד דרומו של אילן. שמה הוא עוצר. רגע, איפה קניתי פה את 400 שלי? סליחה, אני טעיתי. לא, זה לא נכון. צריך לומר שכל האילן נמצא בתוך 2,000 אמה שהוא מגיע משם. הוא מגיע מן הדרום אל הצפון, הוא מגיע, 2,000 אמה שלו נגמרים בסוף האילן. עכשיו, הוא נכנס תחת האילן, הוא מתחיל לעצור רגע, איפה הוא קנה את שביטתו? אם הוא קנה את שביטתו ב-400 הראשונות של האילן, זאת אומרת, אם הוא בא מן הדרום ב-400 הדרומיות, הוא יכול ללכת משם עוד 2,000 אמה. אבל את 30 אמה של העץ עצמו הוא יפסיד, כי הוא קנה שביטה בתחילת העץ. אבל אם הוא קנה 400 שלו, הוא קנה אותם בסוף העץ לכיוון צפון, הוא יוכל ללכת את כל העץ 30 אמה, ועוד 2,000 אמה משם והלאה. מה הנפקמינה הגדולה? אם למשל הבית שלו נמצא בסוף 2,000 אמה, מסוף האילן, אסור לו לבוא עד הבית, הוא צריך לעצור 30 אמה קודם, וזה הכוונה. בא למדוד מן הצפון, אומרים לו, רגע, אולי 400 שלך מן הדרום.
בא למדוד מן הדרום, אומרים לו, אולי 400 שחד זה בצפון של העילה. אז יוצא כך, לפי רב, הוא לא קנה מתחת העץ שום שביטה. אז אם כן, גם במקומו הוא לא קנה שביטה, יש לו רק 400. לפי שמואל, הוא כן קנה שביטה תחת העילה, רק הוא לא יודע את איזה 400 הוא קנה. עד כאן, דף ממתס.